הראשון שלי חדש שלנו, חד פעמי. קוראים לו חד פעמי. אני רוצה לספר סיפור.
היום בבוקר הלכתי לדואר, חשבתי אני אקבל תקליטים, מוסברים, כל מיני חלק, דברים טובים, אבל במקום זה קיבלתי את המכתב הבא. ופה, הנה, מה עורך דין של ולרי, המעניין? הנה, פה, חתום. הנה, עורך דין ולדימיר יגודאייב. ואני רק רוצה לשים, להגיד שוולרי, אנחנו לא נקרא לחרא הזה, ועכשיו אנחנו קרוי מנוולרי. אוקיי! השיר הבא נקרא את יוגר אינו. על הגניבה של השיר ועל השני שיניים ששברתי לו ביום שישי. Come on.
את המילים סופן.
Shit! My worst weakness, then. Ass crack. טוב, זה הולך ככה. היי, השיר הבא קבר לשיר פתיחה של הקומדי סטור. Hey, one, two. אבל מנהל, אמן.